זכות הלימוד לרפואת הילד מאור שמעון בר יוחאי בן עדי, שבחו יתמלא עליו ורחמים, שיעזור לביתו בריא ושלם, ורוא לבריו וגידיו. פשוט רבי יוסף רומנו. אז אנחנו צריכים להתחיל ללכות פסח. נתחיל בעניין של ברכת האילנות, ונמשיך לעוד ועוד פרטים. הגמרא אומרת, היוצא בימי ניסן, וראה אילני דמלבלבי, אילנות מלבלבים, מה מברך? ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, שלא חיסר בעולמו כלום, ובריו ובריות טובות ואילנות טובות, להנות בהם בני אדם. יש לנו ברכה שהיא מתחילה בעזרת השם כבר בשבת הקרובה, חודש ניסן, זה ברכת האילנות. מה הטעם לברכת האילנות? אז בפשט, בגמרא בברכות, שמה אומר הריטב"א במקום, למה מברכים אילני דמלבלבי? מדוע? אומר הריטב"א שמודים לקדוש ברוך הוא על התחדשות הבריאה. הנה, הכל מתחיל מחדש. הכל מתחיל ללבלב. מה זה מזכיר לי? ברכת שהחיינו, מברכים על ההנאה, על השמחה, על ה... רב אלישיב אומר, ככה הוא מסביר, אומר שהחיינו זה ברכה שהאדם חי. מה הקשר לפרי החדש? אומר, אם הגיעה עונה חדשה ועדיין אני חי, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. זאת אומרת, ההתחדשות של העונה זה סימן, הנה עבר עוד פרק. אומר הריטב"א, אילנות מלבלבים זה התחדשות הבריאה. על זה מודים לקדוש ברוך הוא. הזוהר בשמעון בר יוחאי אומר שיש נשמות שמגולגלות באילנות. שם ירחם ויציל, רק לחשוב על הגלגולים מה זה. אתם שומעים מה קורה בעולם, יש דברים שהאוזן, המוח האנושי לא קולט. המוח, לשמוע אתמול ילד קטן תובע בדלי צבע, איזה דברים מוזרים. זה, אנחנו לא יודעים אם משתבח שם או לא יודעים, השם מרחם על כל המשפחה הזו, אבל זה רבותיי, זה תיקון, זה לא קורה, זה סתם זה קורה. מה, אין עוד 100,000 סיבות בבית שילד יכול לקרוא לו משהו? כי מלאכה וצווה לך. כמובן, אנחנו אומרים בפתיחת ההיכל בראש שנה כיפור, תצילנו משעות קשות המתרגשות ובאות לעולם. השם יצילנו בר מינן. השם ירחם על עמו ישראל בכל מקום שהם. אבל שנדע שהגלגולים זה לא משחק ילדים. היינו פעם בנסיעה בבקעה, רואים באיזה הר חמור עומד. אף אחד לא ליד, עומד החמור, קשור עם איזה חבל, קשור. עם איזה קבוצה, אתם תראו, איך תדעו איזה גלגול של מי זה? מסכן, תקעו אותו פה בבקעה עכשיו, עד שיזוז בכלל. מה זה, השם ישמור, מה זה הגלגולים? ובאילנות יש הרבה נשמות מגולגלות באילנות, ועל ידי שמברכים ברכת האילנות, אנחנו מתקנים אותם. שמודים לקדוש ברוך הוא, לכן גם אנחנו הספרדים, היי רצון, מי שרואה את הנוסח, מבקשים על הנשמות המצפצפים וכו' וכו'. לכן, יש את הברכה הזאת של ברכת האילנות. עכשיו, מה זה הלשון הזו? היוצא בימי ניסן וראה אילנות מלבלבים. מה זה היוצא בימי ניסן? תגיד, חובה לברך ברכת האילנות. מה זה היוצא בימי ניסן? איזה לשון זו? וכי ראית פעם הלכה שכתוב, מי שפתח בקבוק יין ויש לו כוס לידו שיעשה קידוש?
תפוש, תעשה קידוש. מה זה מי שפתח בקבוק? תעשה קידוש. מי שפתח את התיק של התפילין, שניח תפילין. אין דבר כזה. חובה לניח תפילין. אומר בעל תשובות והנהגות, ברכת האילנות היא לא חובה שאדם צריך לחפש אילנות לברך. אלא היוצא במניסן וראה מברך. אבל, איך? יפה מאוד. כי יקרה כאן ציפור, יפה מאוד. עכשיו, אבל, מה קורה אחד שכל שנה הולך מחפש אילנות? כמו כולנו. אנחנו יודעים, בית פלוני יש אילנות, יוצאים מהבית כנסת, הולכים בקבוצה, מברכים, או מחוץ לעיר, תכף נדבר. אז אם ככה, אם עיקר הדין זה לא חובה, אז ההנהגה טובה שאדם מביא את עצמו לקיים את המצווה. אדם שעשה הנהגה טובה ולא אמר בלי נדר, אז יש עליו חובה משום נדר. על כל מקרה, כולם מקפידים ומדקדקים לחפש אילנות כדי לברך ברכת האילנות. עכשיו, מהו הזמן של ברכת האילנות? יש לנו, דיברנו על זה גם בפורים, דיברנו על זה בהרבה מקרים, יש לך אפשרות לברך בתחילת החודש, ביחיד, או במניין בעוד שבוע. גמרא בראש שנה ט"ז מבואר, כך מבואר בפוסקים, זריזין מקדימין למצוות, עדיף וגובר על ברוב המדרת מלך. יישר כוח. תודה רבה. זריזין מקדימין למצוות, עדיף מאשר ברוב עם הדרת מלך. זאת אומרת, יש לך אפשרות לברך ברכת האילנות ביחיד, אבל בבית כנסת הודיעו שעוד שבוע אני הולך לעשות ברכת האילנות, לך תעשה ביחיד. אבל, מה קורה? יש עוד משהו שהוא גובר על שתי המעלות האלו. מה הגובר? היוצא במניסן. מה זה היוצא במניסן? אם אתה יש לך אפשרות לברך על האילנות מחוץ לעיר, מחוץ ליישוב, זה גובר על זריזין ועל ברובעם. זאת אומרת, יש לך אפשרות, אתה יוצא נסיעה בין עירונית, יהיה לך ברכות ביוד בניסן. יש לך אפשרות לברך בבית בניסן, באלף. יש לך אפשרות במניין. לפני כן, כל הסיפורים האלו, הדרגה של יוצא במניסן גוברת. מדוע? כי היוצא במניסן זה משהו שבעיקר המצווה, בעיקר הברכה. וגם בחוץ לעיר יש יותר תיקונים של הנשארות. איך? מחוץ לעיר. לא, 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 לא עיר אחרת, מחוץ לעיר. יש פה מושב בן זכאי, יש פה הרבה אנשים, יש להם עצי פרי. לא, תצאו מחוץ למושב. יש מחוץ למושב מישהו? יש, יש. אין, תחפש. אצלנו ליד ביתר, אתה יודע כמה אוטובוסים של חרדים באים לברך את האוטם על הכביש. יש גם פארק בגין, יש גם על הכביש כל מיני עצי פרי שמלבלבים. שם באים ומברכים, המדקדקים, היוצא במניסן. אז יש לנו שלוש דרגות, אמרנו בינתיים. יש לנו זריזין, ברוב העם והיוצא. ויש משהו גובר על שלושת ה... חוץ לעיר. לא? לא, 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 לא. לא עיר אחרת. מחוץ לעיר. שיהיה מחוץ לעיר. לא, לא, אם תלך לפי גברך, יצאת מהבית, תגיד היוצא, יצא מהבית מספיק. זה לא לגברך, יש עניין לצאת מהעיר. יוצא יש לה שתי משמעויות, או שאתה יוצא יפה מאוד דקדקת, וזה מה שכמה פה כבר שאלו את השאלה הזו. יש יוצא כמה צריך לצאת מן היישוב. לצאת מן היישוב. כן? איך? אבל שהאילנות יהיו מחוץ לעיר. אתה גר ברחובות? יבנה. בין יבנה לרחובות תמצא אילנות תברך. עכשיו יש משהו שגובר על שלושת ה... ותכף ניגע לגבי השנה שזה חל בשבת, מה עושים? וניתן לזה גם את המשקל השנה, יש סוגיה מעניינת, השנה ספציפית, שזה פעם לכמה שנים, שמתחיל חודש ניסן בשבת. ברשותכם, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם,
שהכל נהיה בדברו. לא הבנתי. כן. כן, שלושה ספרי תורה, כן. מה עוד? כן, אבל לגבי ברכת האילנות זה סוגיה אחרת, רבי ניסים. ברור, יש מעלה, אומר רבי ניסים, השבת זה מה מיוחדת. לא, לא ספרי תורה, לא ספרי תורה. תכף נדבר, יש סוגיה אחרת לגמרי. אני הבנתי מה שרבי ניסים אמר. זאת אומרת, שבת יש בה כמה קדושות. נכון, כתוב בן איש חי, הפלאג'י, כמה יש יותר ספרי תורה, יש יותר קדושה. אתם חושבים סתם הזקנים, מי שראה, אתם חוזרים הביתה, היום היה שתי ספרים, שבת יש שלושה ספרים, מה העניין? זה קדושות גבוהות רבותיי. כל ספר תורה נוסף יש מאוד קדושה. שבת גבוהה מאוד, נכון? לגבי אילנות זה סוגיה אחרת, תכף ניגע. איפה היינו? יותר משלושתם, כן, כן, משלושתם. אז זה רבותיי נושא של זיכוי הרבים. מה זיכוי הרבים? אתם יודעים, ברוב ככל המקומות, אני אומר רוב, בתי כנסיות, אני בטוח שכולכם נמצאים במקומות האלו. כולכם, שאני אומר כולכם זה כולם. בתי כנסת, אם יש לכם היום 15 מתפללים ביום חול, כמה יבואו בשבת? 50, 60. נכון או לא? יפה. עכשיו, שימו לב, הגבאי, הרב, כן? לפעמים הגבאי זה הרב, כן? זה עוד בעיה. איך שלא יהיה. אומר רבותיי לציבור, אנחנו בשבת אחרי מוסף, הולכים לבית של החצר של משפחת לוי, שם אנחנו עושים ברכת האילנות. מתי כבודו יעשה את זה? אני רוצה לפרסם שזה יהיה בשבת. אבל תחילת ניסן נתחיל באמצע השבוע. שים לב, אז אני אחכה לשבת, אני הפסדתי את הזריזים, וברוב אלפים גם כן הגבאי או הרב אומר, רב, אנחנו עושה את זה בשבת השנייה, לא השבת הראשונה, תן אנשים להתארגן. אז לכאורה, מה אני קשור לתמונה? אם אני מהמתפללים של הבית כנסת, תעזבו אותם, אל תלכו איתם. תפללו לעצמכם. הם צריכים מניין, רגע, יפה, הם צריכים מניין. לך איתם, מה הבעיה? מה הבעיה? על מי אני מדבר? שאתה מארגן את זה. זה סוג אנשים שהם באים שם, ואתה מברך לכולם, כמו שאתם יודעים. כמו הרבה מקומות, ברכת הלבנה גם, נכון? אצלנו הספרדים, בציבור המסורתי, אחד מברך בקול, למה? יש הרבה אנשים שהם שומעים אותו, שומע, כי אני יוצא מדי חובה. זיכוי הרבים גובר על כל המהלכים האלו. זאת אומרת, אני לא אגיד לך תעשה מוקדם. לא מניין ולא... כל זה. יש פה זיכוי הרבים, אותם אנשים לזכות אותם, לעשות ברכת האילנות, זה גובר על הכל. כל זה שתלוי בך זיכוי הרבים הזה. כלומר, אם אתה לא תבוא, מי עשה את ברכת האילנות? זה... עכשיו, מה קורה השנה? כל שנה השאלה הזו. אבל השנה יש גם זריזים. מה יש השנה? ראש חודש ניסן יחול בשבת. השאלה אם מברכים ברכת האילנות בשבת או לא. יש פוסקים שטוענים לא לברך, שמה יתלוש. יש טוענים משום בורר. מה הוא בורר? הוא מוציא את הנשמות, הניצוצות, המגולגלים, מתקן אותם. יפה, רגע, שנייה, יפה, ואביה, תכף אני אגע גם בזה. אני קודם כל מדבר עכשיו על מי שרוצה לברך בשבת. שבת, מצד השבת, יש מחלוקת פוסקים גדולה, האם מותר לברך ברכת האילנות בשבת. עכשיו, מה שאך פה בורר, הבורר שאתה מתקן את הניצוצות, מוציא אותם מתוך זה. אני אגיד לכם את האמת, מי שזוכר לפני כמה שנים, מה זה שנים? כמה? שנה וחצי? שנתיים בערך, למדנו פה הלכות בורר כמה זמן? מי ספר בכלל? כמה זמן לקח לנו בורר, רבי אברהם? פה בבן זכאי למדנו בורר, כמה זמן לקח? יותר מחצי שנה. רבי אברהם, כמה לקח לנו? יותר, ודאי יותר. פה אתם זוכרים רבותיי. מה מסתכל, כאילו מסתכלים עליה, כאילו איזה גלגול באילן אני. שלמדנו שם בורר,
הגענו לבורר בדבר רוחני. רוחני. מרן הרב עובדיה טוען, מה שייך פה בורר? מה זה בורר? יש פה דבר רוחני, פה שום דבר גשמי. גם שאתה מברך היום על תפוח בשבת, גם עשית תיקונים שם, אז אל תאכל בשבת. אבל אני בכיתה א' לא הבנתי. זה כיתות גבוהות. אני שואל שאלה של גן. ועד היום לא קיבלתי תשובה. כתבתי זה בקיבו שבת חלק ג' מי שיש לו. כמה תשובות ששמעתי מכל מיני אנשים ששלחו, לא יישב את דעתי. לא מבין, נגיד שיש בורר. מה הוא בירר פה? הוציא את הנשמות מתוך הפרי. זאת אומרת, אוכל מתוך פסולת לאלתר מותר. מה הבעיה? יש פה נשמה, איך? איזה יד? אין פה שום יד. הוא עומד מול העת, עזוב את היד, יד שמתחיל פה נברר ולא נברר, אין פה יד, תומר. יש פה פעולה של נשם מסתכל על העץ ואומר כמה מילים והנשמות יוצאות, ואז מה, הן באות למנוחה, נכון? אז אני הוצאתי אותם עכשיו מתוך הקליפות, מתוך הפסולת, לאלתר, ואם תגיד לי וכי מותר לברור בשבת, אוכל מתוך פסולת לאתר לצורך מישהו אחר, שאלה יפה. שולחן ערוך אומר מותר. הרי מה הביא מותר? יש דעה, אני אי אפשר להגיד דעת יחיד, שאתה לא יודע את כל התורה כולה, הכף החיים הביא דעת יחיד. בעל שולחנו של אברהם, שהוא אומר שאתה צריך ליהנות מזה קצת. כן? בסדר, הפוסקים לא הסכימו עם זה. וגם פה אין מה ליהנות, מה תקעת הנשמה, תאכל אותה. אבל, איך? עצם, אומר רבי ניסים, עצם התועלת, יפה מאוד. אבל אני אומר, גם לשיטתו שולחנו של אברהם, זה רק בדבר ששייך. ואז בזמנו דיברנו, מי שזוכר אני אזכיר. זה הרב עובדיה טוען, אני טוען עוד לפני כן. אני אומר, יש לך פה סלט. סלט. יש בו חסה, פפרון, עגבניות עם זיתים. אתם איתי? ידידי רבי תומר אומר, תשמע כבוד הרב, לא נעים לי. אני אוהב רק זיתים. אני רוצה להוציא את הזיתים מתוך הקערה ולתת לו. עד כאן בסדר? מותר או אסור? צריך לאלתר מותר ביד בסדר. אומר שולחנו של אברהם, גם אתה צריך ליהנות קצת. בסדר? אני אחמיר, מה אני אעשה? יפה, הבנתי. שאלתי שאלה פה לפני שנים, הבאנו את זה בספר. מה קורה אם אני לא אוהב זיתים? שונא זיתים. לשולחנו של אברהם. וכי, איזה, רגע, רגע. וכי הוא יגיד לי אסור? עוד פעם, הוא אומר שאתה צריך לאכול. בוא נגיד שאני אוכל, מה אני אוכל? זה לא ענאה, שום דבר. זאת אומרת, במקרה כזה אין מה לחשוש בכלל לשיטה. מה הוא אומר? אבל עוד פעם, אבל לא זה אומר שולחנו של אברהם. אני לא אוכל כלום, רק הוא אוכל. לא אוכל, אני לא אכנסתי איתך לפינה אחרת. אני אדחף אותך למגרש שלי, לא למגרש שלך. כדי שתבין את הנקודה. עזוב עכשיו, זה לא הלכות בורר עכשיו. מה לא ברור לך? בטח בורר. אוכל מפסולת. מה הבעיה? תגיד אתה. אין בעיה. זה מה שאמרתי, מה הוספת רבי יאיר? כבודו נמנם? לא. שמעה מתנמנם? לא. אז מה? לא הבנתי מה הוספת. מה הפלפול? או משהו החלו של אברהם לא טוב. אתה צריך לטעום מזה. זה מובן? ככה הוא סובר, מה לא מובן? מובן מה אני אומר או לא? יפה, בוא נתקדם. אולי תגיד לי שזה שולחנו של אברהם, איפה ששייך, נא, אני אומר, תהנה. אם אני לא נהנה, מה אני אוכל? אני אוכל את הנשמות, בוא, אני מוכן לאכול אותם. רק שלא דיבוק, חס שלום. נמצא, אני לא מבין מה שייך פה, בכלל בורר בנושא הזה. אבל מה הרב עובדיה כותב? מיות טוב? לא לברך ברכת האילנות בשבת. אחרי כמה דפים, מה הוא כותב למטה? או בשנת תשנ"ה היה ברכת האילנות ראש חודש ניסן בשבת ויצאנו כולם וביארנו כבודו כתב לפני כמה דפים מיות טוב אל תברך בשבת. אז מה אתה מספר לנו שברכת? מעשה רב לסתור? אני אגיד לכם את האמת, הרבה תירוצים נכתבו על הסתירה הזאת ברב עובדיה. זה תורתו של מרן.
ואני יודעתי, אמרנו תירוץ כזה. יש הבדל. עכשיו, רגע. יש כאלו רצו לומר אם יש זיכוי הרבים או לא. הוא עשה את זה, כי היו רבים. אני לא מקבל את התירוץ הזה. אתם יודעים למה? כי זה היה בארנוף. זה לא היה באבנה. שמעתם מה אני דוחה? זה אנשים כולם שם חרדים. מה אתה חושב? שיום שלישי לבוא לברך ברכת העליונות? איך? אבל ברוב העם אין בעיה. אבל אם יש לך בעיה בשבת, לא עושים ברוב העם. הוא כותב מי עוד טוב לא לברך בזה. יש פה רבותיי זריזין. שיש פה זריזין וגם ברוב העם, הוא גובר גם על החומרה הזאת לא לברך בשבת. ולכן למעשה מי שרוצה לברך השבת הזו ברכת האילנות, מצוין. אבל אם אומר לי, תראה, אני נמצא ביישוב. אני אמור יום שני שלישי לצאת לכיוון באר שבע. ואז אני אברך בדרך, אני אמצא אילנות. אל תברך בשבת. כי יוצא בי מניסן, זה גובר על כל הדברים שאמרנו. כן. לא, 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 לא. צריך לדעת על מה מברכים. מי שבטעות בערך על אילן סרק, לא חוזר ומברך. גם במורכב נדבר, אם בירך, אם בירך בסדר. לכתחילה אנחנו לא מברכים על מורכב. ניסן. יש מקומות בעולם שמתירים שכבר לא נשאר כלום. נכון שעכשיו הרבה שמעתי שכבר יש אילנות שכבר התחילו בגלל שנה מעוברת, אבל שמעתי מצד שני שהקרן שהיה קר, זה עצר את התהליך. זאת אומרת, יש עדיין אילנות עם פריחה. זאת אומרת, יש הרבה. בסדר. איך? איך? נכון, כן, נכון. נכון. יפה. איך? כל מקום, עדיין. הלאה. אין לי תירוץ. הנשמות פסולת? מה אתה חפץ עכשיו? אני שמעתי אותך. שמעתי. אם הם התגלגלו, אז הם בעייתיים. הבנתי אותך. כנראה זה עבריינים בעייתיים אלו. כנראה הם היו צ'צ'נים שם, בקריינה. לא יודע מה הם. שמעתי אותך. אבל אני עונה לך בכל זאת. במי אתה חפץ עכשיו? בפירות או בנצוצות? למה באת לפה? אוכל ופסולת זה מה אתה רוצה. אם אדם יש לו פה גרעינים עם קליפות, והוא רוצה דווקא את הקליפות, אז מה האוכל ומה הפסולת? קליפות זה... אז גם התירוץ הזה נדחה. הלאה. אורלה, אסור בענה. שזה מחלוקת אם מברכים על אילן אורלה, תוך שלוש שנים, ברכת האילנות, דעת מרן הרב עובדיה למעשה שמברכים. זה שבח להתחדשות הבריאה. כן? לכן למעשה, אל מלאך שוש. עכשיו, מה קורה לגבי המורכבים? אז לפני כמה שנים, גם שיהיה בריא, רבי בן ציון עובדיה, אדם איש אשכולות, שגם מבין טוב טוב באגרונומיה, וגם אז הוא עשה בירורים, וגם הבאנו טבלה מעוד איזה אגודה שהשקיעו בזה, ותמצאתי לי פה לפחות חלק מהדברים המצויים שנדע. צריך לדעת, יש הרבה פירות בגינות שלנו, אני אין לי גינה, כן? אני מדבר בגינות של הציבור, שהפירות האלו הם מורכבים, שתדעו. אומר אדם, על מה אתה מדבר? אני 20 שנה העץ הזה בגינה, לא הרכבתי אותו, אני יכול להישבע לך. אתה צודק, אבל האיחור הזה שקנית אותו, המשתלה מכר לך אותו מורכב. דיברתי עם כמה גננים שמחזיקים משתלות. הם טוענים, המציאות עם החולשה שיש, הם חייבים להרכיב.
כי אם הם לא ירכיבו, האילן הזה תוך שנה שנתיים ילך, או יגיד לו, רימית אותי, מכרת לי עץ דפוק. אז הם מראש מתחילים להרכיב, והרבה פירות שאתה מקבל היום, זה מורכב. ולכן, אני אגיד לכם את הסוגים, ולכתחילה, איך? אתרוגים דווקא לא. יש אתרוגים מורכבים, אבל אתרוג שאם אתה חושש שהוא מורכב, רבי יאיר, אז אתה בסוכות גם בבעיה. אז הוא לא הייתה לו ברירה. אבל האתרוגים שאנחנו מברכים עליהם הם לא מורכבים. אם אתה חושש להרכבה, לא יעזור הסיפור, אז הוא סיפר. העולם... פירות הדר מורכבים. לגבי אתרוג, צריך לדעת. עכשיו ככה. אני אגיד לכם את הסוגים. המורכבים, תקשיבו טוב, אגס, אשכולית, כל פירות הדר. תפוז, קלמנטינה, פומלה, דובדבן, לימון, לימון סיני, תפוז סיני, שזיף ושקד. מה נשאר? יפה מאוד. איזה מצוי שהם לא מורכבים, יפה. אבוקדו, אגוזי מלך, פקן, מקדמיה, אנונה, פרסמון, גויאבה, זית, חבוש, ליצ'י, משמש, מנגו, ענבים, קיבי, רימון, שסק, תאנה, תמר ותפוח. אמרתי זית. יש הרבה ודאי. עכשיו, המברך על המורכבים, אין לי מוחות בו, אבל למה להיכנס כתחילה בספקות? אז זה צריך לדעת את זה, על מה הולכים לברך. לשים לב לדבר הזה, יש מקומות היום שקקל הם שוטלים הרבה סוגי אילנות, כמו שסיפרתי לכם, יש פארק ליד צור הדסה, פארק בגין, שם אתה עומד שם על ה... זה, מלא אילנות, מלא סוגים, אז גם כן לשים לב לזה. אם אין לו שניים, יכול לברך על אחד. אז מצוין. אם הוא רוצה להדר לברך על שניים, אז לא יברך שם. וגם כמה שיש יותר אילנות, רבותיי, זה יותר הידור. כמה ש... איך? עדיף מינים שונים, עדיף. אבל אם קשה או משהו, גם אילן אחד אפשר לברך. ודאי. נו. אתה שואל, האם נברך במניין או ביחיד? זה אתה שואל. או. זה שאלה מתקילה. לא זוכר שנשאלתי בזה. שאלה יפה מאוד. צריך לרשום אותה קודם כל. או. מעניין אתכם מה השאלה? הוא יש לו חצר עם הרבה סוגים, כמה מינים לא מורכבים. רבי מור אלישע, יש פה שאלה רצינית, אם תשאל, איך תענה מחר? שאלה מעניינת, הוא שואל פה. אתה איתנו? אתה מנסה לשווק מכוניות גם פה. הוא שואל, יש לו בחצר כמה אילנות לא מורכבים. מצוין. עכשיו, החצר שלו, אם הוא יברך, יברך ביחיד. אבל יש ברוב עם, במקום אחר הולכים לשכן אחר, שיש לו רק אילן אחד. האם עדיף ברוב עם אצל השכן, או אצלו ביחיד עם ריבוי אילנות? תראה, זה לא רציני לשלוף תשובות, אני שונא את זה. קודם כל אני מגלה שאני לא חשבתי על זה. יש לי כיוון מסוים, אני אומר אותו בדרך לימוד, לא הלכה למעשה. ככה בסייעתא דשמיא אני חושב. הרואה אילנה דמלבלבה. חכם בן ציון אומר
שיוצא במניסן, זה גובר על ברוב עם וזריזין. למה? מה הסברנו? כי היוצא זה בעיקר המצווה. אמת או לא אמת? לעניות דעתי, עיקר המצווה היא לנד עם לבלבה. שניים. זה משהו במהות המצווה. הברוב עם זה משהו חיצוני למצווה. לכאורה על פניו נראה שעדיף שיברך על כמה מינים ביחיד, מאשר במניין על מין אחד. אני אומר סברה, שומע אותי? הכל מקרה, אתה קטר ברכבת ישראל. אתה עושה את הרכבת המהירה, הוא כל יום עושה אותה כמה פעמים, מירושלים לתל אביב. שם המרביצים, על הטול, כמו מטוס. עכשיו, תקן אותי אם אני טועה. אתה לא צריך להסתכל כל הזמן קדימה. נכון? או שאתה צריך... בפועל, אתם אנשים קוראים תהילים שם. בפועל, בקיצור, אתה יודע. פותח הגמרא, מדי פעם לוחץ בצופה להראות שכאילו יש שם מישהו. השאלה היא, מקווה שהמנהל שלך לא ישמע את השיעור הזה. ואיפה הקטר השני? למה לא בא? הוא החליף אותך, זה מאשדוד. אז תשמעו טוב, מה קורה עם הקטר הזה עכשיו? קטר. נסע, בדרך הוא רואה באמצע, על כמה אתה נוסע כמש? 150 כמש. בדרך הוא רואה איזה פרדסים, הכל פריחה יפה מאוד. האם הוא יכול לברך תוך כדי נסיעה ברכבת, כשהוא רואה את זה מהזכוכית, את האילנות? הוא נמצא בתוך הרכבת. איך? הוא רואה, הוא רואה מלא פריחה אילנות. גם זכוכית וגם נסיעה. אז הבאנו בספר כי במועד, וזה גם יוצא בימי ניסן, זה הידור מחוץ לעיר. אז תדע לך שמותר לברך ברכת האילנות תוך כדי נסיעה כשאדם רואה את האילנות. למה שאלתי אותך אם אתה צריך להסתכל יפה? נהג אוטובוס, אוי ואבוי אם מסתכל האילנות. בסוף הוא יצטרך גלגל את כולם באילנות, חס ושלום. אבל זה קטר, שמעת מה הוא מספר? הם לא עובדים בכלל. אז מה הבעיה שלו? במקום לקרוא תהילים, הוא יסתכל על האילנות, אבל לא תעשה את כל העיר רצון, כי עד שתתחיל את העיר רצון, והבן איש חי, והרפלאג'י, אתה בסוף תגיע לתל אביב, מה תראה שם, הפסלים, מה אתה יכול לראות שם? אז אתה תעשה את הברכה בקצרה, ואחר כך תשלים, ואז הרווחת. לכן מי שהם נוסע נסיעה בין עירונית, יושב ליד הנהג, או באוטובוס, ראה מרחוק, הוא רואה פריחה, יברך מיד, ברוך אתה השם שלא עושה בעולם או כלום, ובא� איך? איך? אמרתי, גם נוסע באוטובוס שהוא לא הנהג, הדגשתי. הוא נוסע ליד נהג, לא הנהג. ואז הנהג נוסע והוא מסתכל מהזכוכית. הוא נוסע כמו מטוס, אני מספיק לראות בברכה הקצרה הזו את העיננות, מצוין ואין בזה בעיה. כן. כן. תחזור על השאלה רבי ניסים. תחזור על השאלה. שני עצים מלבלבים. כן. אני רוצה לברך עליהם, אלא מה? כשהעצים מרחוקים אחד מהשני. אם אני מתקרב אל ההוא, אני רואה אותו מצוין. אני מתקרב לזה, רואה מצוין. באמצע, יש קצת בעיה בראייה. אז אתה לא רואה. מבחינת לראות את הפרחים. אתה לא רואה. אני רואה, אבל... רואה? רואה מצוין. כן. אבל לא בו זמנית, זאת אומרת, לא בו זמנית, שתי עצים. לא, זה קרה. תוך כדי. כן, כן, אפשר לעשות ככה. עושה ככה, אין שום בעיה. עושה ככה, מסתכל, אין בעיה. אדם שנמצא בתוך העץ. תוך העץ? תוך העיר. אה. ורואה העץ שמחוץ להם, אי, חביב, זה שאלה תימניה. לא, למה? שאלה יפה, מה אתה רוצה? משבח אותך. אני אגיד לך מה הציון. לפני הרגע, תן ליהנות מהשאלה. מה קרה? היום אתם כחבים היום, מה קרה פה? או שאני לא מרגיש טוב. הוא נמצא בתוך העיר, והיא משקפת, הוא רואה ליהנות מחוץ לעיר. הבנתי, ברוך השם אני מבין מהר, אחרי שלוש פעמים. לא, אל תחשוב, אני הבנתי את השאלה שלך, זו לא המשקפת השאלה, אני הבנתי טוב. משקפת, יחד להגיד בתוך הערים משקפת, למה אתה מחוץ לעיר? רבנו, הוא מבינים מה כבודו מדבר. שואל, בוא נגיד יש לך פה אילנות מחוץ למושב. מחוץ למושב. יש פה מישהו גר במושב לקראת הסוף, יוצא מהמרפסת, הוא רואה את הפרדס שמחוץ ליישוב. נכון או לא? שאלות קשות היום, אתם מסבכים אותי.
אם נדליק בלשון, היוצא. היוצא, מצד שני, מה זה יוצא? מה העניין לצאת? העניין הוא שאילנות מחוץ לעיר, ואיך אילנות מחוץ לעיר? שאלה יפה, מה אני אגיד לך? אני גם את זה צריך לרשום ולעיין בזה. נכון, רבי יאיר, אתה צודק, הפוסקים מביאים שזה ראייה. כי יש פה גילוי, יש פה פריחה, התחדשות, אפילו אילני סרק בירך, לא חוזר ומברך. למה? שיבח. הוא רואה, הוא רואה, הוא רואה. הוא רואה משקפת, הוא רואה, הוא רואה. זה לא וידאו. מצלמה? וואטסאפ לא, יפה מאוד, יפה. יפה. דרך מצלמה אפילו גם לא טוב. נגיד לך למה, משקפת זה מקרב את הראייה. מצלמה... זה לא מקרב. מצלמה, פלאפון, זה עיבוד. הוא לוקח את התמונה, הוא משדר לך משהו אחר. זה לא התמונה הזאת. לכן אי אפשר להרוג בסנהדרין מישהו שצילמו אותו במצלמה שהוא רוצח. מצלמה, הנה, רואים את המצלמה. מה אתה מדבר? אתה עושה צחוק? יש פה מצלמה, יש פה שתי, על פי שתי מצלמות יקום דבר. לא יעשו לו כלום. זה לא זה. זה לא זה. לא זה. איך? לא, יש לחקור האם צריך לצאת או לברך על משהו שהוא מחוץ לעיר. והנפקא מינה... השאלה אם צריך לצאת. יש פה הידור לצאת אתה בעצמך, או, כבודו הבין ככה, יש צד שני גם כן. או צד שני, זה ש... יוצא כפשוטו, יוצא, כתוב יוצא, או את הצד הזה, הצד שני, שזה מחוץ לעיר, מניה שתצא, ראית, אז זה הספק, זה הספק. הייתי באיזה שיעור, מסכן אחד לא ידע, אז הוא רוצה להגיד, רוצה לדבר איתי בשפה למדנית, להגיד מנפקא מינה, כן? בטעות אמר מנפקא פיצה. מסכן, לא ידע איך להגיד. לא ידעתי מה לעשות איתו. יש פשלות שלא יודע איך לצאת מהן. הלאה, לא משעמם בעולם הזה. הלאה. אילן חלקו הוציא פירות, חלקו לא הוציא. יש פריחה בחלקו, מברכים עליו. שומע רבי ניסים. האילן חלקו כבר הוציא פירות. אבל חלקו עדיין יש את הלבלוב, גם כן מברכים. נפלו הפרחים, הלכה למעשה אנחנו מברכים. לא גדל הפרי, אנחנו מברכים. איך? גם אם נפלו, אם לא גדל הפרי, אפשר לברך. אבל אתה צריך לדעת אבל, זה אילן פרי, אתה מכיר את האילן הזה? אין שום בעיה. כן, זהו, בקצרה נראה לי שמצינו את הנושא של ברכת האילנות. מה כבודו אומר? אני אמרתי, אתרוג אוי ואבוי לנו, אם נחשוש שהוא מורכב. אז אתה לא חווה עליו בסוכות. מה זה אוי ואבוי? לא בגלל זה. אם אתה מברך עליו בסוכות, אז ברור שהוא לא מורכב. כי אתה לא תברך על ספק מורכב, על נטילת לולב. ותשאל אותי מה עושים? הפוך, אתרוג יותר מקפידים, אם זה ירא שמיים, לא איזה נוכל ש... שרבי יאיר הכיר אותו שם באיזה בית משפט, שסיפר את התעלולים שלו. אחד שירא שמיים שרוצה לשווק לאנשים שקיימו מצוות, אז הוא מקפיד שלא יהיה מורכבות. כי אם חז ושלום מביא מורכב, מכשיל את כל האלפים האלו, השם ישמור ויציל, בר מינן. אפשר, עדיף שתי מינים שונים. איך? מחוץ. כן, כן, כן. יש, יש כבר. תגיד לי, מתי בחיים שלך יצאת מחוץ לעיר לחפש? אז לא חיפשת, אז איך אתה מחליט שאין? אנחנו שנים יוצאים, בוא תראה. אם תראה איזה כמויות של אנשים מגיעים בפארק בגין, תשמע טוב, תבוא ציבובי, היום ראשון הקרוב, אנחנו בקהילה יוצאים מעל 100 אנשים. אתה מגיע לשם בלי עין הרע, אתה רואה, אני אומר לכם, מסות של אנשים. ובאים, כל האזור הזה, באים כמויות, אתה רואה, באמת, באים מהרבה ערים, אוטובוסים. באים שמה ויושבים, ויש כאילו עושים גם סעודה ושרים, ובאמת, אווירה מאוד יפה. כן, אולי באמת, אולי פעם אחת בן זכאי יוציאו אוטובוס, רבי אפרים,
אולי פעם תפנק אותם באיזה נסיעה. איך? כן, תוציא אותם מהמושב. תביא אותם ליד ביתר אצלנו. ליד ביתר אצלנו תביא אותם. הלאה. אנחנו רבותיי, מיצינו את נושא ברכת האילנות. צריכים להתקדם. איך? נו, אני אמרתי. אמרתי. אם אתה השבת רוצה לברך זריזין, בפרט אם יש לך ציבור, תברך מצוין. אם אתה יוצא מחוץ לעיר, אל תברך בשבת. אנחנו למשל מחכים ליום ראשון. אבל יש שם אבל אילנות. יש שם אילנות פרי? הנה, שמעת? מצוין. מעולה. הנה. מצוין. נכון, בשבת אתה יכול לצאת. יפה מאוד. אני לא יודע אם זה נקרא אבל יוצא מחוץ לעיר. רבי אהרון. לא בטוח זה נקרא יוצא. אתה יוצא מהמושב, אתה בתוך יבנה. אין לך פה בן עירוני בכלל. זה לא נראה לי יוצא. אם אתה יוצא לכיוון השני, לכיוון כביש אשדוד. מה זה יישוב שלך? זה שכונה שלך, זה לא יישוב. סתם קוראים לזה מבחינת העירייה. בן זכאי זה שכונה ביבנה. אני רואה בעיניים, מה זה לא? מה זה לא? מה, בגלל שיש בית העלמין באמצע? איך? אמרתי, זה רשות אחרת. זה כמו שרמת גן ובני ברק, זה רשות אחרת, אבל זה לא עושה שזה ביניהם, זה בין לרוני. הכל שם דבוק, אין שום הפסק ביניהם, זה משחק. אתה יודע שבלכות ייחוד, תראו באיחוד בהלכה הבאנו, מה קורה בעלה בעיר? בעלה בעיר, זה כולה מיוחדת בלכות ייחוד, בלי להיכנס כל הפרטים. בעלה בעיר, עמד בעלה עליה. מה קורה אם הוא ברמת גן ובעלה בבני ברק? יפה מאוד. אם זה הגעה מהירה שיכול להגיע, זה נקרא בעלה בעיר. אבל זה רשות אחרת, לא רלוונטי הרשות. זה סתם משחק, סליחה לביטוי, זה בזבוז כספים של המיסים, שמשלם המיסים. כל הקרקס הזה, שאתה רואה עשרות ערים במרכז הארץ, כל עירייה בנפרד, וממזה ובזבוזים, זה בזבוז, תצמיד את כולם לאחד ונגמר, כולם ביחד זה חצי מירושלים. בירושלים יש 10 עיריות. לא, אני אומר בצנות. אני מסכים, אני לא אתייח, רבי ירון, מה מצחק שם? שולח גולות, מה אתה עושה שם? חשבתי שאתה מפיל את הגולות, תהיה איתי רגע. הרגע שאני רוצה לחזק אותך, שלא יהיה אדם שקרן חלילה. יש, ראינו ברטבה, במסכת מגילה, אומר חידוש, ומי הולך איתו? לא פחות ליותר הגאון רב וירבך. אומר שיש יישוב, סמוך ליישוב, ושתיהם מאותו רשות של מיסים, עירייה, אומר, הם נחשבים למקום אחד. זאת אומרת, קחו את ירושלים, שכונת רמות, לפני כל הוויכוחים ירושלים, הוא אומר, אדוני, זה אותו רשות מיסים. ומעיד, הפוך, אתה ממשיך שם צמוד, יש לך שם כל מיני מקומות, גבעת זאב, הר שמואל, כל אותו, שזה אישות פשוט בפני עצמה. כמו אצלכם בבן זכאי, כן? אבל אין פה שום דבר, אין שום דבר ביניכם. כלום. תזדרזו, עומד בונים משם לפה גם. גם זה ברצף בעזרת השם. הלאה. עכשיו, אני רוצה לגוע, יש לי גוע כבר, נגמר השיעור. בסדר, וגם טוב, הספקנו בקעת האילנות, זה חשוב. רבי יוסף מהשבוע הבא. בסדר, צריכים להתחיל לגוע קצת במוצרים לפסח. הקדמה קטנה רבותיי. אני חוזר על זה כל שנה ונחזור על זה בעזרת השם. צריך לדעת שפסח זה אחד הדברים הכי חמורים. שאם צריך לזה טוב טוב לראש קודם כל. שמשמו חמץ בפסח במשהו, בר מינן עונשו של חמץ בפסח, בקראת, בר מינן, ימיו נחרטים. רבותיי, יושב מישהו אוכל, חוץ מכבוד המקום, חוץ מכבודכם, אוכל סטייק דבר אחר. חילוף.
זה לא מתקרב, שמעתם? לסערה שזה שאכל חמץ בפסח. עוד משמעית. זה מלכות, זה ימיו נחרטים זה, מיטה. שיגיעו צריך להבין מה מדובר פה בכלל. ודעו לכם, חבל שאני לא רושם את כל העובדות האלו, כל שנה, אני אומר לכם אותי, כל שנה לא הגזמתי באות אחת. כל שנה אני מקבל טלפונים מאנשים שאיך הם נופלים מסכנים בפח ואוכלים חמץ גמור בפסח. לאחר שעשו קנייה כל המהדרין והבית נקי ומבריק, הוא קנה את הבדצים הכי יקרים, השקיע מה לא השקיע, חטף את זה בפרצוף או בליל הסדר או באמצע החג, גילה שאכל בר מינן. עכשיו אני מודע על הבעיה שמי שתרם לזה, זה המודרניזציה הזו, הארורה הזו, שהיום כל דבר צריך שיהיה גם כשר לפסח. זה תרם לזה. אדם קם אמצע הלילה, פותח את המגירה, בא אליי בן אדם, אני לא הייתי בהלם, הייתי שיעור בירושלים באיזה מקום. בן אדם אומר לי, באתי מהיישובים, הוא עקב כנראה במודעות שאנחנו מוציאים. מה, אני חייב לדבר איתך בארבע עיניים, אני לא אשכח את זה. הוא בא לעשות מהשיעור, הוא בכלל לא מהאזור, מיישובים של הדתי-לאומי. אני רוצה לדבר איתך בצד, אני רוצה לדבר. מוזיס את הבן שאומר, תשמע, אף אחד בעולם לא יודע, תגיד לי מה אני עושה, אני עוד מעט מתפוצץ כבר. זה היה ממש במוצאי פסח. הוא אומר, אצל חמותו והיא מקפידה והכל היה, זה. הוא אומר, באמצע הלילה הוא מתעורר בליל הסדר, עייף, אתם יודעים, אחרי היין, פותח את המגירה של השידה, והוא מרגיש ופלים. ותוך כדי עולה לו בראש, כנראה זה ופלים של פסח. והוא אוכל את הוואפלים באמצע השינה, ככה לא יודע איך, קם בבוקר פותח את המגירה, והתפלל שהאדמה תפתח את פיה, והוא ירד למטה. בר מינן כל העוגות האלו. אני רגיל וחוזר ומספר, ואני אספר את זה עוד. מוצאי יום טוב ראשון קיבלתי טלפון. סיפרתי לכם את זה, ונחזור על הסיפור הזה. כי כל אחד יכול ליפול ברשת הזאת. זה אנשים שאני מספר לכם, זה לא אנשים שהם זלזלים, אנשים עם אחריות רצינית. קשרה מישהי מוצאי יום טוב ראשון, אני זוכר את הטלפון הזה ככה, אני אומר לכם, כמו השנייה, זה היה לפני כמה שנים. היא אומרת לי, אני מדברת איתך מתחת לבניין, ככה היא אומרת. אמרתי, ריבון העולמים, כל כך עבדתי קשה עד פסח, יאללה קצת שקט בפסח. עוד לא יצא יום טוב ראשון, עוד לא הבדלה, כבר מתחיל תיק חדש עכשיו. עכשיו, מה אתה מדמיין? כבר לך תדע מה קרה שם. היא מדברת מחוץ לבית שבעלה לא ישמע, מפחיד. נו, דברי. תראה, אתה אמרת שלקנות זה וזה וזה, אז נסענו לבני ברק וקנינו הכל בדצים, שקונים, ברוך השם, שפע, לא קונים פס אחד, נכון? קונים כל דבר כמה, מהחטיפים, השתייה, זה חק, אנשים אוכלים, שותים. במדף הזה עצמו, לא עליכם, לא עלינו, ולא עוזר הפטנט, שהיה תקופה שהרבנות הראשית לישראל, נתנה הוראה לנטרל את כל הברקוד בקופות של החמץ, בפסח, כדי שאנשים לא יקשלו, אתה לוקח חמץ בלי שלם, הברקוד לא עובד, זה לא פותר את הבעיה, ואני אסביר גם למה. בהנחה שכולם יעשו את זה, זה גם לא יפתור את הבעיה, ולמה? היא לקחה 6-7 פסי שוקולד, שישה, שבעה פסים. מה אתה מעביר בקופה? 1 כפול 7. אז העבירו 1 כפול 7. מה קרה שם? ללוקים פתרונים. או שהפועל התרשל, לא פינה את כל המדף, או שסליחה על הביטוי, חסר אחריות, מושחת. להגיד מושחת, הוא חסר אחריות יותר נכון. החזיר את הפס במקום לשרוף אותו בחמץ, והחליף, אמר, תן להם להתמודד שהם ידעו איך להחזיר את זה. והיא משכה את זה, ובליל הסדר מוציאה את הפס, ובני הבית אוכלים עוגת שמרים. זה ממש פחד לספר את זה בכלל. עד שהיא קלטה, לא יודעת איך להציל את המצב, מיד לשירותים, מה עושים עכשיו? לא יודע, אני אומר לכם, רק לחשוב על זה, אתה מקבל, צריך כדור הרגעה. ומה עם הילדים שאתה מקבל בכמויות? אני אומר לכם, אבותה, תאמינו לי, האמינו לי, אני לא משקר עליכם. כמויות של סיפורים שיוצאים, והשנה חולה מועד ארוך,
אם לא תהיה מלחמת עולם עד אז, כולם יוצאים לפארקים. ובפארקים יש תום שמוכר ארטיקים. אז אם אתה קונה רק לילדים קרח, צריך לבדוק אם זה קשה לפסח. אבל אם אתה קצת מהעשירון העליון, והבן דורש ממך משהו חלבי, איך? קסעת לפסח, כמובן הוא חושב, או איזה טילון, איזה טיל, והוא מוציא מלמטה כך, מי ישגיח עליו בכלל? הוא פרייר לזרוק את החמץ שנשאר לו, זה חמץ גמור! ואתה רק נתת לילד 10 שקלים, לך תקנה. לא הם ולא שכרם. זה, לא, זה פשוט. לא, זה כדי לבטח את עצמם, שמישהו אלרגי לא ייפול שם, יקרה לו אסון לתביעות החברה. זה שטויות. כשאתה מספר לי שיש קרמבו לפסח, אני מבקש לספר לי, שנייה, שנייה, אני מבקש לספר לי מה לא הוציאו לפסח. אה, רגיל עכשיו? מה השאלה? מותר לאכול אותו, אם קשה פעם ומותר לאכול. עניתי לך למה. כי גם בשטיפה של המכונות וכל מה שצריך, הם לא לוקחים סיכונים. מחר מישהו יקרה לו אסון, עוד יביא עורך דין, ויש לך פה כמה עורכי דינים שהם אלופים לעשות את זה. רב קדוש, תלמד אותו את המקצוע. הם עוד יוכיחו, רק בשביל התביעה, גם זה לא נכון. הוא מת בגלל הקרמבו, היה שם משהו חלבי. עכשיו, אחרי שנים של דיונים, בוא נגיע לפשרה, קח 500,000 ותגמור. ולא היה שם כלום בכלל, הוא אכל בכלל איזה משהו חלבי אחר. אתה מבין? אדוני, כתבנו שיריות חלב. זה צרות של עשירים, עזוב אותנו. יאללה, ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן. מה קשה אומר? רצה קדוש ברוך הוא זכות ישראל. לפיכך. רגע, מחילה, שכחתי. זה חשוב מאוד, לא לשכוח. כבוד הגאון רבי יוסף רומנו. לפיכך, רבנו תורה ומצוות שמרת לבצמאה, צדקו יגדיל תורה וידיר. וואו. וואי הרצל, עמד גן, שלח לי מלן הזיכה.